מתכנסים למין ימל, ואנחנו הולכים לראות מה יהיה בתוך הספר הזה. פעם אחת יש היום נראה הכל על הספר כזה מיוחד של המין ימל. תקראו ותלמדו לבצעים חברים שלי. המין ימל כפול 1, 2 תראו. תהיה על המגרש תרעיש. נכון, כי זה המין ימל. הבנתם, זה העתיד שלו. עמוד אחר אנחנו יכולים לימוד זה. ונראה מותן. הבנתם חברים? עכשיו יום אני הולך לעלות את זה. תקראו כמה שאתם רוצים.